שלום ילדים, היום נקרא את הסיפור השלישייה הסודית. אתם מוכנים? ביבו! ייי! היו פעם שתי חברות טובות, ושמן בלהה וגדי. הן חיו באושר ואושר, אך תמיד הרגישו שחסר להן משהו בלב. יום אחד בלהה וגדי יצאו לטייל בפארק, ופתאום באה אליהם זקנה ואמרה, שלום יקירותיי, תנו לי את טלפוניכן ואתן לכן בתמורה תפוח זהב עם משאלה אחת שתתגשמנה מיד. בלהה ענתה, אומייגאד גדי, אנחנו כל כך לוקחות את זה. וגדי השיבה לה, נראה לך שאני אוותר על הפלאפון שלי? מי אמר שזה עובד בכלל? והשיבה לה בחזרה בלהה, אל תדאגי, אם זה לא עובד יש לך טלפון חדש עליי. וגדי לבסוף הסכימה לעסקה. הזקנה לקחה את טלפוניהן והשאירה את תפוח הזהב ואמרה, אך היזהרו בנות, מי יודע איזה משאלות יכולות להתגשם להן, טובות או רעות, ונעלמה בריצה. הבנות לא ידעו מה לבקשנה, הן ידעו שמשהו חסר בליבן, אך לא ידעו מהו. ופתאום נפל מהשמיים פתק, ובלהה הרימה אותו ואמרה, טל קוראן? השמיים התבהרו והשמש חייכה לה, והופיעה מולן ילדה חדשנה. הבנות נבהלו, אך במהרה התיידדו, ותוך כמה דקות לחברות טובות נהיו. הבנות עשו הכל יחדיו. הן אכלו יחד, הן התחפשו יחד, הן השתזפו יחד, הן בילו יחד. Jumped in the cab, here I am for the first time. Look to my right and I see the Hollywood sign. This is all so crazy, everybody seems so famous. My tummy's turning and I'm feeling kinda homesick. Too much pressure and I'm nervous. That's when the taxi man turned on the radio and a Jay-Z song was on. And the Jay-Z song was on. And the Jay-Z song was on. So I put my hands up to play my song. The butterflies fly away. Nodding my head like yeah, moving my hips like yeah. Got my hands up to play my song. And know I'm gonna be okay. Yeah. חגגו ימי הולדת יחד. It's a party in the USA. Get to the club in my taxi cab. Everybody's looking at me now. Like, who's that chick that's rocking kicks? She gotta be from out of town. So hard with my girls not around me. It's definitely הבנות היו גם בנות מוכשרות. הן אהבו לרקוד ולהמציא כוריאוגרפיות מרשימות. אם לא תחכי לי בסופו של היום, תהי חלום שעה בשעה. אם תלכי ממני בסופו של דבר, מה שנשאר יהיה חסר השעה. ואם לתקוותייך לא אדע לנחש, אני לוחש לך, יש בי דמעה. אם תלכי ממני לשדה של אחר, לא אוותר לך, אולי התורה. וללכת זה נותן לי כוח, בלילות רק איתך והלב הוא שלך. וללכת נותן את הכוח, לא להיות שלם אני רוצה.
מטבעותייך לא אמצא לעולם, בין כולם יגידו עזוב, לא אפסיק ללכת בשבילך, ואתי קרובה יהיה לנו טוב. וללכת זה נותן לי כוח, בלילות רק איתך והלב הוא שלך, וללכת נותן את הכוח לא להיות שלם אני רוצה. ובנוסף, הבנות היו גם במאיות ושחקניות מקצועניות. הלו? מי זה? מצחיק. מי זה? אני לא מפחד, אני חלומת חבר שלי בא, סוטה. מי זה? בואי, ממי לי. שלי. זה הכל בראש שלך, זה לא אמיתי. הוא התקשר אליי, הוא מסתכל. זה סתם ילדים שעובדים עלייך. הנה, את רוצה לראות שאני אבדוק והכל יהיה בסדר? כן. כן, בדקתי שם. אני ראיתי אותו. מה זה? מה אתה עושה לחבר שלי? תעזוב אותו! עבר זמן, טס כמו הרוח. הבנות גדלו ונהיו בוגרות, ובחייהן היו קצת מריבות, אבל בעיקר שמחות. תמיד את עושה את ההפך מכל הבנות, ויש לך עולם של פנטזיה מלא דמיונות.
מתי תביני, זה לא איני, את מתנהגת נורא והיום. מתי תפסיקי להציק לי, תמיד את עושה דיכאון, דיכאון. תמיד את רוצה להיות מלכת הכיתה, ויש לך עולם של שטויות ואת לא מפסיקה. אני אחרת, לא מצטערת, שאני אוהבת לקרוא, ולא בא לי להיות נורמלית, שהולכת כל היום לקניון. 3 חברות לא תמיד מסתדרות, כי כל אחת רוצה להיות האחת שתחליט, האחת שתשלוט, ואנחנו 1, 2, 3. 3 חברות לא תמיד מסתדרות, אבל בסוף הן משלימות, לגלות איך פתאום בסופו של היום ל3 חברות יש אותו החלום. תמיד את רוצה שנלך לחטט בספרים, נראה לי עדיף שנלך לבלות עם חברים. אם תנסי קצת לא יזיק לך, אולי תגשימי לך כמה חלומות, ותפגשי שם את הנסיך כאן, וכולנו נהיה אפיות. 3 חברות לא תמיד מסתדרות, כי כל אחת רוצה להיות האחת שתחליט, האחת שתשלוט, ואנחנו 1, 2, 3. 3 חברות לא תמיד מסתדרות, אבל בסוף הן משלימות, לגלות איך פתאום בסופו של היום ל3 חברות יש אותו החלום. בחלום שלי אני הנסיכה, בחלום שלי אני פיה טובה, החלום שלנו יהיה גם אמיתי אם תבואו איתי. 3 חברות לא תמיד מסתדרות, כי כל אחת רוצה להיות האחת שתחליט, האחת שתשלוט, ואנחנו 1, 2, 3. 3 חברות תמיד מסתדרות, אבל בסוף הן משלימות, לגלות איך פתאום בסופו של היום ל3 חברות יש אותו החלום. ל3 חברות יש אותו החלום. ולמרות הכל, הבנות נשארו להן חברות הכי טובות, ותמיד הן יודעות שלעולם הן לא נפרדות. הסוף.